כל כך הרבה סיפורים ושירים, כל כך הרבה מילים, ודווקא ברגע הזה הן העתקות. Muchos de los recuerdos que cuando los rememoraba me producían una sonrisa. Como si se muriera el fútbol. Murió el fútbol. אין שיר, אין משפט או מילה שיסבירו את עוצמת הרגש שהעביר דייגו ארמנדו מרדונה. מכה מאוד קשה עבור כל ארגנטינאי, כל מי שאוהב כדורגל. והרגשה כנראה הרעה הזאת לא תעבור הרבה זמן. מנהיגים, גנרלים וכוכבי תרבות ניסו ורק הוא הצליח להעניק לאנשים השראה. בין אם זה לחבל ארץ, חבול ומושפל או למדינה שחיפשה גאולה. יש אנשים שמכבדים אותם כמו משחרר ארגנטינה סן מרטין, אביטה, פרון, צ'ה גווארה, האפיפיור. אבל דעתי מהיום והלאה דייגו מרדונה יהיה האיש הכי גדול עבור ארגנטינאים. הם עצובים על לכתו, הם חוגגים את חייו. כי עבורם הוא הגדול מכולם. אם תרצו לזכור את מרדונה, זכרו אותו כך. אוהב את הכדור, בחליפה רחבה, שרוכים פרומים ובלוריתו המתנפנפת. אחד שכולם הגיעו בשבילו, והוא היה כאן בשבילם. I actually played with him as well for half a game, played for the rest of the world. And all the players, there was people like Platini on the pitch, lots of great, great players from around the world. And everyone was totally in awe of him. הוא כוכב הרוק הכי גדול בתולדות הכדורגל. עם סיפור בטיימינג ובעוצמה שאין שני לו. חיים שלמים שנכנסים ל-90 דקות. מצד אחד דרמאי, שהודע שהוא כזה עבור ארגנטינה. ומצד שני, קוסם. Ahí lo tiene Maradona, lo marcan dos, pisa la pelota Maradona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, y es el tercer gol tocar para Borruchaga siempre, Maradona, genio, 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 ta, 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 gol, gol, gracias Dios, por el fútbol, por Maradona, por esas lágrimas. הוא היה גיבור ורשע, אל ונבל, הילד התמים והשקרן, הוא היה שובר קופות, הוא היה שובר שורות. הוא נגע בשמש ונשרף ממנה. יש שיקראו לו רמאי, אבל לא היה כדורגלן אותנטי ממנו. הוא היה כל מה שרצינו ממנו ויותר. לעתים יותר מדי. Si yo fuera Maradona, viviría como él, porque el mundo es una bola que se viva flor de piel. היה שם דייגו הטוב, החייכן ומלא הקריזמה, אבל היה גם מרדונה, עם תאומות, משפלות והתמכרויות. ספק אם היה מצב בו רבים כל כך, רצו הרבה כל כך, מאדם קטן כל כך. כולם רצו לאהוב אותו, והוא היה חייב את האהבה חזרה. רצו חלק ממנו. לגעת בו, לנצל אותו. ההיסטריה והטירוף הרגו את דייגו ושיגעו את מרדונה. הוא טעה, הוא נפל ומעד, אבל הוא לא הסכים להפיל איתו את הכדורגל. Porque más lindo y más sano del mundo. Porque se equivoque uno, no tiene que pagar el fútbol. Yo me equivoqué y pagué. Pero la pelota no se mancha. Una villana así fue deseo de Dios crecer y sobrevivir a la humilde expresión enfrentar la adversidad con afán de ganarme a cada paso la vida. העולם קיבל את מרדונה כמו שהוא. אדם, סך כל הפגמים בבני האנוש וסך כל החלומות שלנו. לא היה ולא יהיה כמוהו. אני חושב שיש כדורגל לפני מרדונה, אבל כדורגל אחרי מרדונה לא יהיה.
כל מה שנותר הוא לומר תודה. תודה על השערים והרגעים, על השירים והמילים, על העצב והצחוק. תודה על החיות, תודה על המשמעות. תודה, דייגו. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco. Cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros, gracias a la vida.